אני חושב שעוד פעם, מבחינתנו ההצלחה, ולדעתי קיבלנו גם פידבקים מצוינים מההנהלה ומהעובדים. בעצם הצלחנו ליצור סביבת עבודה מרתקת, נעימה, שיש בתוכה, בעצם חלק מהקונספט של הפרויקט היה לימוד איזושהי במה להתרחשויות, ובעצם במפעל יש אזורים שונים עם אפשרויות ניצול די מפתיע של החלל. החלל המרכזי, שהוא בעצם המוטיב המרכזי, זה מין כפל קרקע, הוא יכול להיות מקום לתערוכות, הוא יכול להיות מקום לריכוז לעובדים, זה יכול להיות מקום לסיבות, לאירועים, זה יכול להיות מקום שבו פוגשים אנשים שבאים למפעל ולא רוצים להביא אותם לתוך המפעל, זאת אומרת. ואני מוכרח להגיד שככה הייתה פתיחות מאוד גדולה מבחינת ההנהלה. לחלל הזה, בדרך כלל חלל כזה עולה כסף, והוא לא נכנס ממש בתוך הפרוגרמה, אבל הם היו מוכנים ללכת לכיוון הזה, ואני חושב שהיום הם מאוד מאוד מרוצים.